בכתבה של פרדי גרובר. אני לא דופק שעון, אף אחד לא מחזיק סטופר, אז זה קל מאוד לא לעשות כלום. אני חייב לדחוף את עצמי, לתת לעצמי בעיטה עצמית בתחת ולצאת ולעמוד מול הנוף ולהתחיל לעבוד. אחרי שאבא שלי נפטר, אני זוכר שיום אחד, זה היה ממש אחרי שהוא נפטר, הייתי פה בשטח וציירתי. ואז נכנסה לי מחשבה שזה הדבר הכי אמיתי שאני יכול לעשות, זה לצייר. אני לא יודע אם זה בא מהנשמה שלו שתקשר לי או לא. המקום הזה זה החצר האחורי של קיבוץ צורים. כל חברי קיבוץ צורים מכירים את האזור הזה. פה כל הדבר הנפלא הזה, יש עבודה לכל החיים פה בשביל צייר. ב-1972 עזב רון גנג את העיר טורונטו שבקנדה והצטרף לקיבוץ אורים בצפון הנגב. 3 ימים בשבוע הוא מתקן את החשמל במשק. בשאר הימים הוא מצייר את נופי המדבר שמקיף את ביתו, את עץ השיטה בשדה, את הוואדי בפאתי המשק. רק עכשיו הוא מתחיל להיות קצת ירוק אחרי הגשם הראשון. רק עכשיו יש רמז, קצת ירוק מתחיל לצאת החוצה. אינשאללה שהגשמים ימשיכו. אנחנו נראה בעוד חודשיים מלא פרחים מכל הסוגים, כל הנגב האדום, הכלניות, זה נראה אותם, פלוס חרציות ומיליון של פרחים שלא יודע איך קוראים להם, וזה לא חשוב מה שקוראים להם. הפרח יותר גדול מכל כינוי שכל מגדיר צמחים יכול לתת לו. כמו ואן גוך, אני יוצא לטבע, מתקשר עם הטבע. הציורים, אני משתדל כמה שיהיה מגע ישיר עם הטבע, מעדיף שלא לעבוד מצילום, לעבוד מהטבע עצמו, אפילו פשוט להיות כלי שרת לטבע. דרכי הטבע יזרום ויצייר את עצמו לבד. כמה שאני מוציא את האגו שלי מהסיפור הזה, אז העבודה משתפרת. אני חושב שאגו גם בכל התחומים של החיים זה משהו שמפריע. זה הבן שלי עוז, עוד שבוע הוא יהיה חייב. הבן עוז הוא תפוח שלא נפל רחוק מן העץ. מה אתה אומר על המקצוע של אבא? צייר, זה טוב. צריך קצת אומנות בחיים, יש לנו עולם כזה שכל כך לא יפה, כולם מושחתים בממשלה וזה, שיהיה גם קצת דברים יפים בעולם. אם נסתכל מעל הבד, אז אתה רואה בדיוק מה אני מצייר. אפילו אתה יכול לזהות את השביל הזה, שזה כבר בא לביטוי. הצד הזה זה כל עצי ינבוט או שיטה, מה שזה פה זה אקליפטוסים, פה זה אדמה עם כל מיני שיחים, פה זה שמיים, הכל בצבעים אחרים ממה שזה יהיה בסוף. אני מאוד מתקשר למדבר, למרחבים העצומים, לשקט. האופק שם, אלה יישובים שמעבר לאופק הזה, זה כבר רצועת עזה. קשה להאמין שהעולם הזה הוא כל כך קרוב וגם כל כך רחוק. אני לא יודע אם יש לי סיכוי להגיע לשום הכרה עם הדברים האלה, כי זה ציור נוף, זה פסה, זה שייך לאימפרסיוניסטים שלפני 100-150 שנה. זה לא מדבר על המצב הישראלי-פלסטיני. מעבר לאופק שם זה רצועת עזה. זה לא קיים. אני טומן את הראש בחול? יש מספיק אנשים שמתעסקים עם זה. אני בוחר להתעסק עם משהו אחר. אני חושב שאנחנו לא צריכים לזכור את היופי, את הדברים הטובים שיש מסביב, ולא להעסיק את עצמנו עם מחשבות שליליות כל הזמן.
נעשה מעבר חד, מאוד חד, ונכיר שני טיפוסים מיוחדים במינם. רון גנג,